לרפואת שרה יפה בת סעיד, רפואה שלמה בתוך שחולי עמו ישראל. טוב, אנחנו נמשיך בהלכות נטילת ידיים, אבל לפני כן אני רוצה לשמוע את השאלה של רבי יוסף, יש לו שאלה יפה, בבקשה. טוב, שואל לגבי חנוכת הבית, האם יש חובה להביא עשרה או לא. אז קודם כל, אין חיוב לעשות חנוכת הבית. אין בזה עניין הלכתי. זה עניין מוסרי ולא הלכתי. המוסרי שבזה הוא, שאדם נכנס לבית, זה התחלה חדשה. ומאוד רצוי שהתחלה חדשה תעשה בדבר רוחני. אז איך עושים? מביאים עשרה אנשים וקוראים דברי תורה, קוראים את הזוהר, קוראים את הרמב״ם, הלכות בית הבחירה, שהוא מדבר על בניין בית המקדש. והבית של האדם דומה לבית המקדש, זה הרעיון. אבל ברור שאם קשה, אז לא חייבים. מבינים? ודאי שלא קשה מאוד לעשות סעודה. למה קשה לעשות סעודה? רק עכשיו עברו דירה, מה אתה רוצה? לכן אנשים שואלים אותי, אז אני נכנס היום ארגזים בבית. איך אני אעשה סעודה? אז תן לי חודש, עוד חודש אני אעשה סעודה. אמרתי, אין טעם. עוד חודש זה לא עושה חנוכת הבית, זה סתם. אתה מזמין את החברים שלך לסעודה. אתה רוצה לעשות חנוכת הבית, צריך לעשות בלילה הראשון שמגיעים לישון. אי אפשר. התשובה היא, לא צריך לעשות סעודה. לא צריך. ואם אתה לא יכול להביא עשרה אנשים, אתה תגיד את הרמב״ם ואת הזוהר. בסדר? אתה תגיד. זה גם חשוב. ולכן העניין העיקרי בחנוכת הבית זה שהלילה הראשון שישנים בבית יתחיל ברגל ימין ולא ברגל שמאל. זה הכוונה. אני, כשנכנסתי לבית שלי, השני, עכשיו שאני גר בו, אז חנוכת בית, לא חנוכת בית, היה לי שיעור בשכונת רמות, שיעור של עשרה אנשים, אז אמרתי להם, בואו אליי לשיעור הביתה. אז הם לא יכלו לבוא, הכל היה ארגזים, אותו יום העברנו דירה, אפילו כיסא לא היה. אבל הבאנו איזה כיסא או שניים, ישבו, מסרתי את השיעור, וזה היה חנוכת הבית. התחלנו בדברי תורה, לא חייבים, אבל זה מנהג, מנהג טוב. להגיד שזה חיוב, זה לא חיוב. בסדר גמור. טוב, אנחנו נמשיך הלאה בנושא של נטילת ידיים. מרן, שולחן ערוך, כותב, אין נטילת ידיים לחצאים. מה זאת אומרת אין נטילה לחצאים? נקדים ונאמר, קודם כל, עד מהו השיעור של הנטילה ביד? יש בזה שתי דעות. האם האצבעות או גם כל כף היד? ומרן, שולחן ערוך, מביא בזה שתי דעות, וכותב, ונכון להחמיר לעשות כל היד. טוב, כשמרן אומר נכון להחמיר, משמע שזה לא חובה. לא חובה. נכון להחמיר. לכן כל אחד ואחד יקפיד לעשות את כל היד. הגמרא מספרת על רב חסדא. רב חסדא אמר, אני רוחץ את ידיי בכמות גדולה של מים, והקדוש ברוך הוא נותן לי טיבותא כנגד הכמות הגדולה של המים. נו, זה משתלם. אתה נותן קצת מים, והקדוש ברוך הוא נותן לך הרבה טובות. זה לעומת זה עשה אלוקים. לכן כל מי שמרבה הרי זה משובח וזה סגולה. לא סתם אמרו סגולה לעשירות. אבל מה הדין אדם שאין לו עכשיו כמות מים מספקת? יש לו רק כמות מים רביעית, רק לאצבעות. אז יעשה לאצבעות. אבל השאלה אם יברך או לא, זה השאלה. למה? הרי זה מחלוקת בראשונים. נכון שמרן אמר נכון לעשות, אבל זה מחלוקת בראשונים. נכון? כל מחלוקת, ספק ברכות להקל. האם יברך או לא? לא, התשובה היא יברך. ולמה יברך? הרי זה מחלוקת. יש לנו כלל בהלכות ספק דרבנן לכולה, שכשיש לנו ספק דרבנן לכולה והכולה של דרבנן אומרים לי לקיים את המצווה הזאת, אני יכול גם לברך עליה. אני אביא כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, אדם ששכח ולא עשה עירובי תבשילין בערב יום טוב ונזכר רק בבין השמשות. בין השמשות זה ספק עירוב, ספק יום, ספק לילה. הלכה מפורשת היא שמי שלא עשה עירוב בערב יום טוב יעשה כל בין השמשות. ולמה? כי עירוב תבשילין הוא דרבנן, וספק דרבנן לכולה תעשה גם בבין השמשות. אבל מרן לא גילה דעתו מה הדין עם הברכה. האם מברכים על העירוב הזה או לא מברכים על העירוב הזה? כתבו כל הפוסקים שגם מברכים עליו. למה? אחרי שחז"ל תקנו שאני יכול לעשות עירוב בבין השמשות בגלל הכלל ספק דרבנן לכולה, ממילא אני גם יכול לברך על זה, כי הברכה נגררת אגב המצווה. אביא דוגמה נוספת. ספירת העומר, כולם מכירים. ומרן כותב את זה בסימן תף פייטט. התוספות במסכת מנחות דף סמכוו. מה כתוב? כתוב שלכתחילה ספירת העומר מתחילה בלילה, שנאמר תמימות תהיינה.
אבל למשל עכשיו 8:07, עוד דקה או 2 או 3 דקות יהיה לנו צאת הכוכבים. הוא עכשיו רוצה לספור ספירת העומר, 8:07, זה בין השמשות עכשיו. הוא רוצה לספור. יכול לספור או לא יכול לספור? אומר התוספות, אם קשה לו להתעכב, יכול לספור עכשיו. והוא יכול גם לברך, התשובה יכול גם לברך. למה? כי כיוון שספירת העומר היא דרבנן, אז אני אומר, ספק דרבנן לכולם, ותקיים את המצווה גם בבין השמשות. וגם יכול לברך על זה, זה החידוש, אפשר גם לברך על זה. כלומר, ברגע שאומרים ספק דרבנן לכולם, ורבנן הקלו עליי לעשות את המצווה, גם בתנאים של ספק, אני גם יכול לברך על זה. הבאתי שתי דוגמאות, דוגמה אחת, ספירת העומר, דוגמה שנייה, עניין של עירוב תבשילין. וזה מלמד אותנו לעניין נטילת ידיים. גם נטילת ידיים היא מצווה דרבנן. אבל ברגע שיש לך ספק אם הנטילת ידיים הזו כשרה או לא כשרה, מה אני אומר? היא כשרה. למה? כי נטילת ידיים היא דרבנן. אבי דוגמה, מרן כותב לקמן, הרי שבוע שעבר למדנו שמים שנעשתה בהם מלאכה, למשל מים של בריכה, אסור ליטול בהם ידיים. למה? נעשו כשופכין. טוב, יש לו עכשיו כוס מים, מים, אין לו ברז, יש לו מים והוא מסופק. אולי נעשתה בהם מלאכה, אולי לא נעשתה בהם מלאכה. סופר, אין לו אפשרות לברר את זה. הוא רוצה לאכול, ויש לו מים, ויש לו ספק אולי נעשתה בהם מלאכה. או אבי דוגמה נוספת. כמה שיעור של מים שצריך נטילת ידיים? רביעית. מסתכל על הכמות של המים, אין לו משקל, אין לו כלום. מסתכל על הכמות, אולי זה רביעית, אולי זה לא רביעית. 78 גרם. 81 גרם זה רביעית, אם זה 78 גרם, זה פחות מרביעית, אבל הוא לא, אין לו משקל עכשיו לשקול בדיוק על העשיריות של הגרם, והוא מסתפק. אז אומר מרן, תיטול ידיים בזה. מים שאתה, ספק אם נעשתה בהם מלאכה או לא? מים שיש לך ספק אם יש בהם שיעור או לא? תיטול. למה? למה תיטול? דרבנן. מצוות נטילת ידיים היא דרבנן, ובגלל שזה דרבנן אומרים ספק דרבנן לכולה. החידוש שגם אפשר גם לברך על זה. לא רק שאתה יכול לקיים את המצווה בדבר שהוא ספק, אלא אתה גם יכול לברך. אז אומר הרב, אם כן נחזור לענייננו. מה דיברנו? דיברנו מה הדין אם אדם נוטל, מחלוקת הפוסקים, האם נוטל עד קשרי אצבעותיו או עד סוף כף היד. והמרן אמר שלכתחילה צריך להקפיד לרחוץ יד, ליטול ידיים עד סוף כף היד. מה הדין בדיעבד אם אין לו? אמרנו יסמוך ויקל כדעת הפוסקים שאפשר ליטול עד סוף קשרי אצבעותיו. אבל השאלה אם יכול לברך, הרי זה מחלוקת בפוסקים. התשובה היא גופה. כיוון שמצוות נטילת ידיים מדרבנן, תמיד אתה הולך אחר המקל. אם אתה הולך אחר המקל, אפשר גם לברך על זה. זה החידוש. שאפשר לברך אפילו שהולכים אחר המקל. טוב, עניין של חציצה בנטילת ידיים. צריך לדעת שחציצה בנטילת ידיים מעכבת, אם אדם מקפיד על החציצה הזאת. מה זאת אומרת? למשל, אביא דוגמה, מרן כותב בלשון שולחן ערוך, רטייה שעל גבי המכה. אם אדם יש לו מכה ויש לו עליה רטייה. רטייה זה תחבושת, פלסטר וכדומה. הרטייה הזו מהווה חציצה. הבעיה שאני זקוק לרטייה הזו, כי היא מרפא אותי. אז בהלכה כתוב שאם אדם זקוק לרטייה, היא לא מהווה חציצה. משל, למה הדבר דומה? אישה שצריכה לטבול, ויש לה, נגיד, סתימה זמנית בשן. ומחר בבוקר יש לה תור לרופא שיניים להסיר את הסתימה הזמנית. הסתימה הזמנית הזו, הרי ידוע שגם בתוך הפה, אפילו שהמים לא נכנסים לתוך הפה, אבל צריך שיהיה מים ראויים. אסור שיהיה חציצה בתוך הפה. למשל, אם האישה לועסת מסטיק, אז זה בעיה של הטבילה. למה? כי צריך שהפה יהיה ראוי למים. ראוי לביית מים בעינן. בית הסתרים בעינן ראוי לביית מים. ואם יש שם דבר חוצץ, לא מועיל. אז עכשיו, בוא נשאל, מה זה סתימה זמנית? זה חומר גלם, שהוא מיותר, הוא לא חלק מהגוף. מחר גם הרופא מוציא אותו. אומר הרב, היא יכולה לטבול. למה? פשוט. אם עכשיו לא יהיה לה סתימה זמנית, לא יכולה לאכול. יש לה חור גדול, כואב וכו'. בשבילה הסתימה הזמנית, כל זמן שהרופא לא מוציא ושם אחרת, הצלת נפשות. כלומר, היא צריכה אותו. אם היא צריכה אותו, זה לא מהווה חציצה. נכון שזה גוף זר, גם גוף זר שצריך אותו, הוא לא מהווה חציצה. אביא דוגמה נוספת. גוף זר שהוא ליופי, אבל האישה מתגאה בו, זה יפה לה. זה לא מהווה חציצה. למשל, ציפורניים שיש עליהם לק. ציפורניים שיש לק, זה ממש גוף זר.
אתם יודעים, זה ממשות. זה לא צבע דיו, זה לא צבע חינה. חינה אין לו ממשות, כלום. אתה נוגע בו, אתה לא מרגיש אותו. לכן זה לא מהווה חציצה, גם בנטילת ידיים. אבל לקה על הציפורניים זה ממשות. כיוון שזה ממשות, זה מהווה חציצה. אז למה זה לא מהווה חציצה? הלכה למעשה, התשובה היא, כי זה יפה לה. והיא מתגעה בזה, והיא רוצה בזה. אז אם היא רוצה, זה לא מהווה חציצה. מתי חציצה מהווה חציצה? כאשר, אני אביא דוגמה. קיבלנו עכשיו מתנה, כוס יפה מסין, שכתוב עליה משהו, הדביקו עליה אותיות. כן. אז האותיות האלה מהווה חציצה. רצינו להטביל את הכוס, אז מישהו מבני הבית אמר, יש עליה אותיות, האותיות מהוות חציצה. זה הרי לא חלק מהכוס האותיות. אמרתי, לא, אנחנו רוצים את האותיות. אנחנו משאירים את האותיות, מבינים? אם אני משאיר את האותיות, אז הפוך, אני חפץ בזה. אם אני חפץ בזה, זה לא מהווה חציצה. זה כלל בתלמוד. מיעוט שאינו מקפיד, לא מהווה חציצה. לכן הבאתי דוגמה. למשל, אדם טבל כלי. אדם טבל כלי. ואחרי שהוא גמר לטבול, בא הביתה, רואה, וואי, שומו שמיים, יש מדבקה למטה. מה זה? לא שמתי לב למדבקה. אדם מקפיד על מדבקה. בדרך כלל. אני אומר יותר מזה, לא רק מדבקה. אני אומר תמיד שמסירים מדבקות, לא מספיק להסיר את המדבקה, צריך לשפשף את הדבק, כי הדבק גם מהווה חציצה. וצריך לקחת סבון עם סקוטש, חזק חזק חזק, לשפשף שלא יישאר שאריות של דבק. כי הדבק הזה הוא ממשות, ואדם מקפיד עליו. ולכן, לא להיזכר, אנשים חכמים גדולים בלילה, באים למקווה עם כל הכלים, עם המדבקות. מתחילים להוציא את המדבקות במקווה, זו טעות. למה אתה לא מצליח להוציא הכל? תכין לך את זה בבית, ביישוב הדעת. תפתח את הקרטון, תפתח את המדבקות, תוציא את הדבק, תוציא את אחד אחד. יש חתיכות דבק שלא יורדות. יש דבק שהוא נייר. אתה מושך אותו, הוא נקרע, נדבק. אתה צריך לשפשף בכל הכוח. איזה יעזר לך, טבילה? הנה, היה לנו שאלה, אישה שאלה, שטבלו כלים, באו לשבת, ראו שיש מדבקה למטה, ולא ידעו. מעשה שהיה. טוב, הלכה למעשה, אני אומר שוב, הלכה למעשה, צריך לדעת שדבר שהוא מקפיד עליו, מהווה חציצה. עכשיו, לפי זה אני חוזר על ההלכה. הבאנו דוגמה מלקה של הציפורניים. אבל היום יש לא רק לקה, היום עושים אנשים המגונדרות האלה, כל המדביקות, חתיכות פלסטיק האלה, חושבים שזה יפה, חתיכות פלסטיק על הציפורן, כאילו ציפורן ארוכה. בפרשת תיפת תורה כתוב, ועשתה את ציפורניה. אז רש"י אומר, כדי לנבלה. כך רש"י אומר. הציפורניים זה ניבול, זה לא יפה. אבל היום זה יפה. טוב, נחזור לעניין. רגע, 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 שנייה, אני אגיד מה ההלכה. ההלכה למעשה, שאם אישה שמה ציפורניים בנויות, אפילו שזה לא חלק מהגוף, אבל כיוון שהיא רוצה בזה, והיא מתגעה בזה, זה כמו סתימה זמנית. בדיוק אותו דבר. אני אומר, זה כמו סתימה זמנית, אין בעיה. אבל דעקה שזה משתנה, זה דינמי, זה דינמי. כשהציפורן גדלה, גם הבנייה גדלה, ואז נוצר מרווח בין השפה של האצבע לבין הציפורן. המרווח הזה הוא מכוער, ממש לא יפה. פתאום רואים, מסתכלים בציפורן, רואים איזה נקב פה. אז יש כאלה נשים שהולכות אחרי חודש, חודשיים להוציא את זה. או יש כאלה שהקוסמטיקאית ממלאת להם את זה בשפחתל. שפחתל ומשייפת וזה, כאילו ממש קיר. ממלאים, אבל, טוב, עכשיו זה לא יפה. אז אם זה לא יפה, אז כל הפלסטיק הזה מכוער. אז ממילא, זו בעיה גדולה הלכתית. זו בעיה גדולה הלכתית. אז רגע, רגע, אז הוא אמר, מה הבעיה? אז באה אישה, אומרת לי, מה אתה רוצה ממני? אני לא אכפתי ללכת ככה לחתונה. אני לא אכפתי, אני הולך ככה לחתונה עם החורים בציפורניים. בוא נעשה סקר. דיברתי בשבוע שעבר, בכל מקום אני מדבר על זה, שצריך לעשות סקר. למה? כי מה שקובע זה לא האדם בעצמו, זה מה שקובע זה מנהג אנשים. זהו. תעשו סקר, ולפי זה נקבע הלכה. כמו שבכל נושא ונושא חייבים לעשות סקר, ולפי זה לפסוק הלכה, גם בנושא הזה חייבים לעשות סקר. כן? האם אוכלים היום דג סלמון חי, או לא אוכלים דג סלמון חי? נפקא מינה, האם יש בדג סלמון בישולי גויים, או אין בזה בישולי גויים? האם היום אוכלים בוטנים חיים, או לא אוכלים בוטנים חיים? האם היום אוכלים סלק חי, או לא אוכלים סלק חי? מה שהבאתי לכם שבוע שעבר, אתם זוכרים, נכון? לכן אני חוזר, כל הדברים האלה, מה התשובה לזה? התשובה לזה היא מנהג המקום. כדי לדעת מנהג המקום, אתה לא יכול לעשות סקר מזדמן פה בשיעור.
זה לא סקר קובע, סקר, אנחנו צריכים לעשות סקר כללי של כל האזור, מבינים? ואז אנחנו נראה מה רוב העולם סובר, מה רוב העולם סבור. לכן, על פניו נראה לי שנשים כן מקפידות. שלא תלכנה לחתונה, ולא תבוא בשבת לבית כנסת, ולא תבוא לאירוע חברתי בצורה כזו. אז אם כן, אם מקפידות, חייבות לחשב. לפי זה יוצא קושייה גדולה מאוד. דל מאחה תבילה, תעזור תבילה. תבילה זה זמן, פעם בזמן. אני מדבר על נטילת ידיים. האישה הזו לא אוכלת לחם? אז מה היא עושה עם נטילת ידיים? הרי ברור כשמש בצהריים שדבר חוצץ, אסור ליטול. אז אני אומר, מלבד זה שאדם אוכל בלי נטילת ידיים, זה איסור דרבנן. טוב, איסור דרבנן. אבל יש עברה הרבה יותר חמורה. כשמברכים ברכה לבטלה, זה הרבה יותר חמור. אם אדם כאילו עושה מצווה, ומברך ברכה לבטלה על דבר שהוא לא מצווה, חז"ל תקנו שנטילת ידיים בכף היד, דבר חוצץ, יש לו דין של כמו טבילה במקווה. ככה נפסק בשולחן ערוך. הנה מרן כותב, רטייה שעל גבי המכה, אינה חוצצת. למה? לפי שהוא זקוק לרטייה. אבל מוסיף הבית יוסף ואומר, תקשיבו מה אומר. אבל כיוון שאינו יכול לצמצם, אז יחסה את ידו. מה זה אינו יכול לצמצם? מסביר. נגיד, יש רטייה על גבי המכה, תופסת 5 סנטימטר. כמה המכה? המכה 3 סנטימטר. אבל הרטייה זה 5. עכשיו, את צריכה את כל 5? לא. מה את צריכה? הוא צריך רק את 3. רק הוא לא יכול להקפיד. אז אתה יכול לשים מים עד 3 סנטימטר? לא יכול. לא יכול לצמצם ולדייק. אז לכן אין ברירה בכלל זה מקרה. לא יכול ליטול את ידו. מרן גם כותב בשולחן ערוך וביא את זה הבן איש חי. רגע, שנייה. טוב. אני לא יודע מה, אני אענה לך עוד מעט. שנייה, אני אתייחס לשאלה שלך. מרן מביא דוגמה נוספת. אדם שידיו מלאות, ידו אחת מלאה חבורות. הוא לא יכול ליטול. מחמת שיש לו חבורות. אז חז"ל אמרו, אדם שאין לו, לא יכול ליטול יד אחת, אז טוב, אז ייטול רק יד אחת, זה הדין. ייטול, מרן מפורש כתב את זה, ייטול רק יד אחת. ויד אחת יחסה אותה, ויוכל רק ביד אחת. פותר לנו את הבעיה, זו תקנה של חז"ל. אם זה, אז לכן, אם היה לנו עכשיו מי שיש לו רטייה ביד אחת, וברטייה הזו הוא לא יכול לצמצם, הוא לא יכול להסיר את הרטייה, אז הוא אומר, השולחן ערוך, תעטוף את ידו אחת, ותיטול רק יד אחת. כך הלכה, או מישהי. עכשיו נחזור לשאלה שלך, אתה שאלת, ייטול בלי ברכה. טוב, ייטול בלי ברכה, אתה לפחות מרוויח שלא יהיה ברכה לבטלה. ומצד שני, אם באמת זה דבר חוצץ, בשתי הידיים, לא ביד אחת, אז הוא ודאי עובר על דברי חז"ל. כי אין פה נטילה הראויה. אם אין נטילה הראויה, זה נקרא שהיא אוכל בלי נטילה. אז שוב אני חוזר, זה לא חמור כמו ברכה לבטלה. אני מסכים איתך, אבל עדיין יש פה איסור. לכן אני תמיד מאיר שזה דבר שצריכים לשים לב. שנשים המגונדרות שעושות ציפורניים ולקה צריכה להיזהר מאוד בעניין הזה של נטילת ידיים. או נעזוב רגע ציפורן בנויה. גם לקה רגילה מתחילה להתבקע. ומתחילה להתבקע נוצרים סדקים בלקה, ואז בסדקים מתחיל לקבל כזה גוון שחור. זה מכוער מאוד, לא יפה. פתאום בסדקים מתחיל להצטבר לכלוך. ממש לא יפה. וכשיש סדקים זה לא יפה. אז צריך לקחת אצטון ולהסיר אותו, להסיר אותו באצטון, בשביל הנטילת ידיים. ככה צריך לעשות. מתעצלים. אין לי כוח עכשיו, מה, אני לא מקפידה בזה. אני בבית רק בזה. זה לא נכון, לא מודדים את זה בבית. מודדים את זה אם את יוצאת. ואת הולכת החוצה, הולכת לעבודה, הולכת לחתונה, הולכת לזה, את לא תלכי ככה. אז ודאי שיש הקפדה. לכן, שאלו אותי, האם בשבת מותר להסיר באצטון את הלקה? מרן בשולחן ערוך כותב שקלף שיש עליו שחרורית אסור לנקות אותו משום מוחק. אז האם על הציפורניים גם יש איסור מוחק או לא? מבינים את השאלה? או אולי ממחק. למה ממחק? ממחק זה מוריד שכבה. אתם יודעים, אם אדם לוקח נייר זכוכית, אתם רואים, העץ הזה נגיד יש בו נקבים, חלולים, בליטות וזה, אדם לוקח נייר זכוכית, משייף. אז הוא מוריד שכבה אחת של 0.1 מילימטר ואז העץ חלק. הפעולה הזאת נקראת ממחק, שזה איסור דאורייתא, מיישר. אותו דבר אם אדם סותם את הנקבים בשפחתל, זה אותו רעיון. אדם סותם נקבים בשפחתל, זה אותו איסור שממחק, ואם אדם משייף, זה אותו איסור שממחק. עובד גבס, שמניח לוחות גבס, ואז אחרי זה הוא מתחיל
לסתום במשטבחתל את, את כל החורים, מיישר אותם, אחר כך רוקח נהיה זכוכית ומשייף. שתי הפעולות האלה נקראים מלאכת ממחק. עכשיו לכאורה, גם פה, אם אדם מסיר, אם אדם מסיר לקה מהציפורניים, הוא ממחק, למה? זה שכבה, נכון? שכבה קטנה מאוד מאוד, אבל זה שכבה, והוא מסיר אותה. מבינים? לכן יש פה בעיה של ממחק. או אולי נגיד שלא אומרים ממחק בגוף האדם, ועוד בעיה גדולה מאוד, באצטון, איך נשתמש באצטון? הרי אי אפשר להביא את האצטונים, איך בדרך כלל מביאים אצטון? מביאים מקל, מקל ספוג באצטון, ומטפטפים במקום. אז הפעולה הזו היא פעולה של סחיטה. אתה מתכוון לשחוט, להוציא מתוכו את הנוזל. זה איסור דאורייתא שסוחט. יש בציץ אליעזר, כותב על אדם שרוצה לעשות זריקה, ויש לו נקב, ורוצה לחטא את המקום של הנקב, שלא יהיה זיהום. אז הוא לוקח את הצמר גפן שהוא ספוג באלכוהול ומעביר על המקום של הזריקה. הפעולה הזו יש בה איסור סוחט, כי הוא מוציא מתוכו, מתוך הצמר גפן, את החומר. בצמר גפן יש בו איסור סחיטה מהתורה. למה? כי זה גידולי קרקע, בשונה ממחטות לחות. ממחטות לחות זה סינתטי. אבל צמר גפן זה כותנה, כותנה זה דבר שהוא גידולי קרקע. אם אדם סוחץ כותנה, יש בזה איסור דאורייתא. יש לנו שלושה מינים של סחיטה מהתורה. זה צמר, פשטים וכותנה. אבל כל הבגדים שעשויים מויסקוזה ופוליאסטר, אין בהם איסור סחיטה מהתורה. לכן אמרנו שהרב עליו השלום התיר להשתמש בשביל תינוק בממחטות לחות, מכמה טעם? כל הטעם העיקרי הוא ממחטות לחות זה דרבנן. למה זה דרבנן? זה לא גידולי קרקע. באמת, כמו שכבר יצא לנו, בררנו והודעתי לכם באופן מוחלט, שמסעות מצחק הודיעו לנו שזה רק סינתטי. אז לכן, אבל כשמסתפסים בגמר גפן, עכשיו המקלות האלה, המקלות אוזניים, מקלות אוזניים הם ספוגים בצמר גפן. אז אם אתה לוקח מקל אוזניים, שם בתוך האלכוהול ומוציא, אחר כך שם על האצבע, אתה ממש עובר על איסור סחיטה. מה, מה, מה? בטח שאפשר, ועוד איך אפשר, ועוד איך. אז אין ברירה. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה, רבותיי, אז יש פה כמה... תשאל אותו מה הוא שאל. טוב, נו. קשה. רגע, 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 שנייה אחת. לכן אני חוזר על ההלכה, את זה אני אגיד מה שכתב מרן, אני חוזר על ההלכה, הדברים האלה צריכים לשים לב, רבותיי, לשים לב, כל אחד בתוך ביתו ישים לב לדברים האלה. בסדר? נכון שזה מצוות דרבנן, זה לא כמו מצוות תפילה שהיא דאורייתא, תפילת הגוף היא דאורייתא, ובזה איסור כרת, נכון? אבל גם איסור דרבנן אנחנו לא מזלזלים. חס וחלילה שאנחנו נזלזל באיסור דרבנן, ולא נזלזל באיסור ברכה לבטלה. טוב, עד כאן פשוט. קשה מאוד להשתמש, להסיר עם אצטון, עם אצטון. עם זה? כן, אז ישפוך את זה, ישפוך קצת. ישפוך. או ישתמש ב... לא בצמר גפן, במגבון. כמו שהרב יתיר מגבון לתינוק, נתיר מגבון לחולה. מגבון, אין בו איסור סחיטה מדאורייתא. שוב, המגבון שהוא עשוי תוצרת הארץ. אמרו לי עכשיו שהביאו קרפור ואלה התחילו להביא מגבונים תוצרת חוץ, או יש תוצרת טורקיה, וכתוב על זה שזה עשוי מצמר ופשטים. צריך להיזהר. אני מדבר על מגבונים תוצרת הארץ. מגבונים תוצרת הארץ שמיוצרים מאלבד, מחברת אלבד. הם בדקנו שזה כולו עשוי מסינתטי. ויסקוזה ופוליאסטר. זהו. זה בדיקה שעשינו, ויש לי מכתב מהם. המנכ"לית של אלבד שלחה לי מכתב ואמרה לי, אנחנו הפסקנו להשתמש בצמר ופשטים מסיבות שמורות עמנו, ואנחנו משתמשים היום, כל האלבד כולו מיוצר רק משני סוגים של בד, ויסקוזה ופוליאסטר, שזה חומר סינתטי. לא, לא, מתברר שכל החברות הישראליות שמייצרות את המחטות הלכות, הן קונות את החומר גלם של הממחטה רק באלבד. זה המפעל היחיד בארץ שמייצר נייר ממוחזר כזה. הבנת? הם. אבל אני מדבר חוץ מאלה שחוץ ארץ. אני לא דיברתי על חוץ ארץ. מישהו הראה לי עכשיו
שעכשיו התחילו להביא דברים מחוץ לארץ, מטורקיה, מטורקיה ועוד, ואמרו לי שיש בזה חשש של צמר ופשתים וכותנה. הייתי השבוע בשיעור בכולל אצלנו, והראו לי בד שהיה כתוב עליו כותנה. סוג של ממחטות של כותנה. לכן, לשים לב. אני, כל החברות הרגילות, מה כתוב? מגבונים, מגבונים בעברית, אין בזה חשש. טוב. עכשיו נבוא לשאלה, מה הדין? עכשיו נבוא לשאלה, מה הדין? אחרי שמרן השולחן ערוך פסק, שמי שיש לו יד אחת פצועה, או אין לו, או מי שיש לו ידיו חבורות, מי שיש לו רטייה על ידו, יאכל ביד אחת, זוכרים? ויטול את ידו אחת. זה הדין. האם יברך או לא יברך? זו השאלה. למה? מה הצדדים? כי אנחנו אומרים בלשון של הברכה, נטילת ידיים. ולא ראינו שתקנו חז"ל להגיד יד. איפה ראינו? בטבילת כלים ראינו. טבילת כלים, תסתכלו בשולחן ערוך, מרן אומר בפורש. מי שיש לו כלים, יגיד כלים. מי שיש לו אחד, יגיד כלי. זאת אומרת, חכמים, חכמים, נתנו את דעתם בברכה למי שיש לו כלי אחד. כלומר, הם נתנו את דעתם. והם אמרו, אם יש לך כלי אחד, תגיד כלי. ואם יש לך שניים, תגיד כלי. אבל בנטילת ידיים, אף אחד לא חשבו, חכמים לא חשבו על אחד שחס וחלילה, יש לו רק יד אחד, לא מצוי בדיוק, מה? לא נתנו דעתם על זה, לא דיברו על זה. אז הם אמרו, נטילת ידיים. עכשיו, יש לנו מקרה יוצא מן הכלל. מה המקרה? הבא, האדם שיש לו יד אחת פצועה וכו' וכו' וכו', מה שדיברנו, והוא לא יכול ליטול ביד. עכשיו, הוא נוטל יד אחת. האם יברך או לא יברך? זה השאלה. הרב עליו השלום כתב על זה תשובה יפה בספר הליכות עולם חלק א', ומסקנתו יברך ולא יחשוש ויגיד ידיים. קודם כל, להגיד יד אי אפשר, כי לא משנים בברכות נוסח של חז"ל. זה צריכים לדעת. שוב אני חוזר, למה בכלי אני אומר כלי? כי חז"ל תקנו לי להגיד כלי. אבל פה לא תקנו. אבל היה מקום להגיד שאם הם לא תקנו להגיד יד, אז אולי לא תברך בכלל. אומר הרב, לא לפחד. גם אם אדם נוטל רק יד אחת, הוא יכול להגיד על נטילת ידיים. איפה ראינו? ראינו שתי דוגמאות. ברכת השחר זה לא ממש ברכת המצוות. אבל יש לנו ברכת המצוות שתי דוגמאות. מי שמל גר, לפי מרן השולחן ערוך, גר שמתגייר, יש לו הליך, אתם יודעים. ההליך הוא קבלת מצוות, מילה וטבילה. זה ההליך. וכאשר הוא טובל, אז זה האקט הסופי שמקבל עליו עול מלכות שמיים. אבל לפני כן מכינים אותו, מכינים את הגוף שלו על ידי ברית מילה. עכשיו, מה המוען שמל את הגר מברך? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו מצוותיו וציוונו למול את הגרים. זה הלשון של מרן. אשכנזים, אשכנזים מברכים על המילה. אם בא לבית דין אשכנזי גר, מה זה אשכנזים? גר הוא אשכנזי? גר הוא ספרדי? מה זה אשכנזי? מה זה ספרדי? אבל אם זה בית הדין, אם זה בית דין ספרדי, יגיד כמו השולחן ערוך. אם זה בית דין אשכנזי, יגיד ככה. צריך אגב, מה רציתי להגיד? מישהו עשה מחקר וראה שבבתי הדין בארץ הרגילים משתמשים בנוסח על המילה. אבל בית הדין של הבד"ץ, העדה החרדית בירושלים, האשכנזי, הם כשבאים, יש להם נוסח מיוחד, מה לעשות, כשמגיע אליך גר, אז הם כתבו בדפוס שלהם את הנוסח של מרן, למול את הגרים. מה זה אשכנזי למול למול את הגרים? זה לא מתאים. אשכנזי יעשה משהו כמו ספרדי? בחיים לא שמענו דבר כזה. אז הוא אמר, למה? תשמע טוב. בד"ץ העדה החרדית באו לירושלים לפני 200 שנה. ובנושא הזה של גירות, הם קיבלו את השטנץ שנהוג היה בארץ ישראל קודם. ובבתי הדין בארץ ישראל, מי היו? ספרדים. אני כבר אמרתי לכם כל הזמן שמי שלומד קצת היסטוריה, יודע שבכל ארץ ישראל עד לפני 250 שנה, לא היה מנהג אשכנזי. כמעט, ואם היה, אז הוא היה בטל ומתבטל והופך להיות ספרדי אחרי כמה שנים. לא היה דבר כזה. אשכנזים, המושג יישוב אשכנזי גדול, התחיל להיות עם תלמידי הגר"א שעלו, עם בראשם רבי ישראל משקלוב,
שהוא עלה עם קבוצה גדולה מאוד של זה, וגם אוהלים מהונגריה, שבאו ובנו את בתי הונגרין, בתי ורשה ועד, ועוד בירושלים, ואז עשו מנהגים. אז הוא אומר, זה מה שמע הרב הזה שקראתי היום, שהאשכנזים בבדץ הידה החרדית נכנסו לתוך הוואקום הזה של מנהג הספרדים, והמשיכו את המנהג של הספרדים, כשאם מגיע גר, מקבלים את המנהג, אומרים, מעלים אותו ואומרים למול את הגרים. יש גם עוד הלכה בשולחן ערוך. עבד, גוי שנקנה לישראל, כנעני, עושים לו ברית מילה. זה הלכה. אז גם שם מרן, אין לנו היום עבד כנעני שבא, כן? אבל בכל מקום בהלכה זה קיים, אומר מרן השולחן ערוך, כשימול אותו יאמר למול את העבדים. הנה רואים שאפשר להגיד לשון רבים גם כשאתה עושה על יחיד. הנה אתה רואה את זה. לכן אומר הרב, עד הרבה ועד הרבה. כיוון שחכמים לא נתנו אפשרות להגיד, ליטול יד, אלא אמרו רק נטילת ידיים, יגיד נטילת ידיים ולא יחשוש. כשהוא אומר נטילת ידיים, הוא לא מתכוון על עצמו שתי ידיים, מתכוון על הכלליות שחזל. מה חזל אמרו? נטילת ידיים. מה הוא עושה? יד. אבל כשחזל אמרו, הם אמרו נטילת ידיים. לכן אפשר בהחלט ליישב את המנהג, מלאכה למעשה, מי שיש לו יד אחת חולה, יעשה ויברך ולא יחשוש. טוב, דבר נוסף, רבותיי, מרן השולחן ערוך הזהיר אותנו מאוד מאוד, כשאדם נוטל ידיים, מיד אחרי הנטילה להגביה את ידיו. למה? אני אסביר בקצרה ואני אגיד מה המנהג היום. עכשיו דמיינו רגע שאדם נוטל ידיים, והיה המים, והוא נטל ידיים עד קצות אצבעותיו, בכוונה אני מדגיש, והמים זלגו לכף היד. כף היד טמאה. אתם יודעים למה היא טמאה? כי חזן נתנו דין של טומאת שניות לטומאה בכף היד. אז עכשיו המים התיאורים האלה זלגו מהאצבעות לכף היד, אז הם נטמאו. עכשיו אם הוא יוריד את ידו, יחזרו המים הטמאים ויתאמו לו את האצבעות, אז מה הרווחנו? מה הועילו חכמים בתקנתם? יחזרו הידיים ויתאמו? אתה מתאר את היד ואתה מתאמר אותה? תובל ושרץ בידו? לכן אומר מרן, ייזהר. ממשיך מרן ואומר, בכל זה דווקא אם אדם נוטל עד קצות אצבעותיו, אבל אם נוטל עד כף היד, אין מה לחשוש. ממשיך מרן ואומר, והוא הדין, אם נוטל רביעית בבת אחת, גם לא צריך לחשוש, כי תמיד המים טהורים. עכשיו דבר נוסף, רגע. דבר נוסף, הלכה למעשה, צריך להדגיש מה שאומר מרן השולחן ערוך. האם צריך להקפיד, אם אני עכשיו בא לנטילת ידיים בחתונה, והנטלן יש בו רטיבות, האם צריך לייבש אותו או לא צריך לייבש אותו? זו השאלה. תשמעו טוב. בואו ונראה מה הבעיות. נתחיל במה שכותב מרן השולחן ערוך. אם יש לי עכשיו יד שהיא רטובה במים טמאים, האם מועיל נטילת ידיים עליה, או קודם כל צריך לנגב את היד? זו השאלה שאני שואל עכשיו. וזו שאלה שצריך לשאול. כלומר, תחזרו על השאלה. יש לי יד שהיא רטובה במים טמאים. האם אני צריך לנגב את היד או לא? אפשר להגיד. אני שופך רביעית בבת אחת. הרביעית בבת אחת מטהרת את הידיים ומטהרת גם את המים. מה יש בזה? האם מים יש בכוחם רביעית לטהר גם את המים שיש לי על היד או לא? התשובה לזה היא, מה נתן תשובה? תלוי מה הטומאה. אם הטומאה היא של היד עצמה, מים מתארים. אבל אם הטומאה היא מיד אחרת, מים לא מתארים. אביא דוגמה. למשל, אדם נטל ידו אחת. רק ידו אחת. כן? ואחר כך, מה עשה? לקח את ידו אחת הרטובה ושפשף את ידו השנייה שלא נטל בה. אומר מרן, לא יעזור עכשיו אם הוא ייטול על שתי הידיים רביעית בבת אחת. למה? כי היד הזו יש בה לחות. היד הזו שיש בה לחות, נגע ביד הזו, היד הזו טמאה. היד הזו הטמאה, טמאה את הלחות שיש על היד. אז עכשיו, אם תשפוך רביעית, זה לא יעזור. אבל, אתם יודעים, שמרן השולחן ערוך שבוע שבוע אמרתם לי שאתם נוהגים לטול ידיים שלוש פעמים על כל יד. זוכרים? אתם אמרתם לי. ואמרתי לכם שאני לא נוהג, בטח מה זה? נהיה אפיקורוס, כופר בעיקר. איך הוא לא עושה דבר כזה? כך שאלתם בטח. אז אני אגיד, למה מרן השולחן ערוך אומר ליטול שלוש פעמים על היד? בוא נראה מה הוא אומר. אומר מרן ככה, אז לא היה הרבה מים. היה כמות מים מאוד מאוד מצומצמת, במסורה. ואז אומר, למה צריך שלוש?
נטילה ראשונה של המים, יש לו רביעית מצומצמת לכל יד. נטילה ראשונה הוא מצמצם כדי להוציא דברים החוצצים, אולי יש לו שאריות של עצים וזה. נטילה שנייה כדי לטהר את היד. נטילה שלישית כדי לטהר את המים. זה מה שכתוב. ממשיך מרם ואומר, ואם נוטל רביעית בבת אחת, לא צריך כלום. למה? כי רביעית בבת אחת, המים נשארים טהורים. כל הדין הזה שצריך לתאר את המים, זה כששופך פחות מרביעית. אסביר. אם היד טמאה, ושופכים עליה כמות של מים פחות מרביעית, המים טמאים. אז מה יעזור אם אני אשאיר את המים? צריך לתאר אותם, אז אני שופך עוד מים כדי לתאר את המים, להוציא את המים. אבל אם שפכתי רביעית בבת אחת, המים טהורים. כל זה, אז לכן לא צריך לתאר את המים. אבל מרן לימד אותנו כלל. מרן לימד אותנו כלל. שאם יש לי ידיים עם מים טמאים, אם אני שופך על זה עוד מים בכלי, המים של הכלי מתארים את המים האלה. אבל אומר מרן, מתי מים בכלי מתארים את המים הטמאים שעל היד? כאשר התאומה של המים היא מאותה יד. אבל אם התאומה של המים היא מיד אחרת, אין כוח למים לטהר. ולכן אומר מרן, אם נטלתי יד אחת, יד אחת, זאת, נטלתי אותה, אפילו ברביעית, ולקחתי את היד הזו ושפשפתי עם היד הזו, לא אעזור נטילת ידיים, אני חייב לנגב את הכל, לנגב את ידיי. למה? כי ברגע שלקחתי את היד הזו עם לחות, שמתי אותה ביד הזו, היד הזו טמאה, טימה את היד. עכשיו, אם תשפוך על זה מים, זה לא יעזור. אמרנו קודם שמים מתארים את המים הטמאים, לא, זה כשזה טמא מהיד עצמה, אבל פה זה טמא מהיד הזאת, והיד הזאת זה לא מועיל. עד כאן דברי מרן. כל מה שאני אומר, כתוב בשולחן ערוך. אקרא לכם את הלשון. שפך מים על ידו אחת, ושפשפה בחברתה, לא עלתה לו נטילה. אפילו שפך באחרונה על שתי ידיו. לפי שהמים ששפך על ידו אחת, נטמאו, כששפשפו נטמאת חברתה. ואין מים השניים מטהרים, אלא המים שנטמאו מחמת היד עצמה, ולא הבאים מחמת היד האחרת. הילקח וכולי, צריך לנגב ידיו. עד כאן פשוט. אלו דברי השולחן ערוך. לכן צריך להיזהר מאוד שיד אחת תאורה, אל תיגע ביד הזו התאורה ביד השנייה. ואם בטעות היד הזו תאורה, שפכת עליה מים, נגעת ביד הטמאה, מה הדין? ניגוב. לא יעזור לשפוך מים. חייב ניגוב ונטילה חדשה. כי מים טמאים מיד אחרת, אי אפשר לתאר אותם במים. אפילו תביא טונה של מים, לא יעזור. רק תאומה מהיד עצמה מועיל, מיד אחרת לא מועיל. אלו, רגע, אלו דברי מרן. לכן, אם אדם... עכשיו בואו נחזור, אני מגיע עכשיו בחתונה, יש לנו תור לנטילת ידיים, ואני בא, ניטול ידיים, היו לפניי, אחריי ועוד, נכון? ואני רואה, הידית של הכלי היא רטובה. עכשיו, המים האלה של הידית של הכלי, הם מים טהורים או מים טמאים? זו השאלה. לא, המים כן מקבלים טומאה, לא הכלי, המים. אם נגע במים, אם נגע עכשיו בידית הזאת, בן אדם שלא נטל ידיים, המים טמאים, בטומאת שניות לטומאה. בטח. אז איך אני יכול עכשיו לגוע במים האלה? ואם אני נוגע במים האלה, לא יעזור שאני אשפוך על הידיים שלי עכשיו מים טהורים. למה לא יעזור? כי אמרנו קודם שמים טהורים לא מתארים טומאה מדבר אחר, רק מעצמו. לכן צריך אדם להקפיד. תקשיבו טוב. אתה בא עכשיו בחתונה, מלון, מסעדה, מקום ציבורי, והיד, הידי, הנטלן, יש בו לחלוכית, תיזהר מאוד. קודם כל תיקח מגבת, תנקה את היד, את הידית. קודם כל. ומי שעושה את זה, לא עושה, פעם ראיתי איזה מישהו, הוא מקפיד מאוד, עשה את זה, צחקו עליו. מה צחקו עליו? מה, הוא עושה הלכה. הוא מקפיד שלא ייגע ידיים. זה בדיוק ההלכה של נטילת ידיים. כי אם אני עכשיו נוגע, והמים שעל גבי הידית טמאים, והם עוברים לי ליד, אם אני לא אנגב את היד, לא תעזור נטילת ידיים. אפילו אם אני אשפוך 1,000 רביעיות. זה השאלה. לכן צריך... עכשיו אני אגיד לכם מה הוא שואל. שנייה, תקשיבו. תקשיבו רגע. מה הוא שואל? הוא שאל אותי שאלה, הוא רוצה, מתמודד... הוא מתמודד עם מה שאני הערתי והוא מנסה ליישב לי.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שנייה אחת, הוא שואל, רגע, אני אגיד את השאלה, אולי זו השאלה שלך, תקשיב. הוא שואל, כן, מה פתאום החלטת שהמים של הידית הם מים טמאים? אולי מים טהורים? למה? אני אסביר לך מאיפה באו המים האלה. המים האלה באו, אני אגיד לך מאיפה באו, הם באו מזה שאדם נטל, ואחרי שהוא נטל, היד שלו רטובה, הוא נגע בידית. כן, הכל נכון. כל נכון, אבל אם בא אחריו מישהו, ויש ידית עם לחלוכית של מים, כמות של מים נכבדה בידית, והוא נגע בידיים טמאות, אז המים נטמאו. נכון שהראשון אין לי אותו בעיה, אבל השני שבא כבר טמא. לכן צריך להקפיד, רבותיי, צריך כל אחד ואחד להקפיד, לפחות זה, ואם נגעת, קורא לי, אני בא לגוע, רבותיי, אני בא לגוע, אני רואה, היד שלי קיבלה לחלוחית, אז מה אני עושה? מנקה את היד, נגב את היד, קודם כל תנגב את היד. מצוין, פשוט, פשוט מאוד, באותו רגע נגבת את היד, אתה משוחרר, אתה יכול ליטול ידה. אותו דבר. אני מקפיד על זה, כן. אני מקפיד שלא, אני מעולם, בלי נדר, לא יהיה מצב שאני איטול ידיים, ואני אגע בנטלן עם לחות, ואני אמשיך ליטול. ברגע שנגעתי עם נטלן עם לחות, אני מנגב מיד. קודם כל, לפני שאני נוטל, אני מנגב. זה דבר ראשון. שלא יהיה תופח המנת להדפיח, זה ההגדרה. תופח המנת להדפיח זה הגדרה שמעביר, מקבל תומה. בטח שיש. יש בכמות, טפטוף, מה? בידית. בטח. יותר מתופח המנת להדפיח. בידית יש ממש מים, מה? אני רואה מים. זה יותר מתופח המנת להדפיח. אם אתה חושב שזה סילק את המים, זה מועיל. בסדר, אני מסכים. אבל לא בטוח, אני יודע מה, אני יודע מים יוצאים, לא יוצאים. בעיקרון כן. גם בבית, בוודאי, כשיש משפחה גדולה, בוודאי שזה גם בבית, מה השאלה? לא נכון, למה אני מסתדר עם זה? אני עושה בזה, לא, תקשיב, זה מאוד, עושים את זה בצורה מהירה, תקשיב איך אתה עושה, אתה בא, נוטל ידיים, אתה מרים את הנטלן, אתה רואה שהוא לך, קודם כל אתה מנגב את היד, אחר כך מנגב רגע אחד את הנטלן, ואתה ממשיך ליטול, הכל בסדר, מה הבעיה? בשניות עושים את זה, לא עושים מזה עניין, לא לעשות מזה דקדוקים כמו שמדקדקים באתרוג של סוכות. מה? נכון? ואחר כך אתה מעביר את זה. לא, זה לא אותו דבר. תקשיב רגע. אם עכשיו אתה באת עם יד מלוכלכת, יד טמאה, ונגעת במים שעל גבי הידית, והמים האלה נטמאו, ואתה שופך, נגיד, זה לא מפריע לי שהם נטמאו, כי היד הזאת טמאה, אחר כך אתה שופך את זה על גבי היד השמאלית, והיד השמאלית עכשיו טהורה. עכשיו, היד השמאלית, באיזה ידית תיגע? ביד ההלכה? אז אם יד טוב ששוב תחזור להיות מאה, מה הרווחת? אם היד השמאלית תיקח את הנטלן ותיגע באותו מקום שיש לחלוכית של טומאה, אז היא תחזור להיות מאה, אז מה הרווחת? הוא שאל את השאלה הזו שהוא רוצה לשטוף את הידית. בסדר, אם שוטפים את הידית זה בסדר. בתחת מי ברז זורמים זה בסדר, אבל אני חושב שהרבה יותר פשוט לנגב בשנייה. לא, הוא אומר שברגע שאתה שוטף, השטיפה מסלקת את כל המים שהיו קודם. מבחינה טכנית אתה מסלק, המים זורמים, מזרימים את המים, היו מים פה קודם שהיו טמאים, אני מסכים איתך,
אבל המים האלה פינו את מקומם למים חדשים שבאו עכשיו מהברז. נכון. לעזור למרג... נכון, אתה צודק. הבנתם את העניין, אז לכן אני ממשיך הלאה. עכשיו אתה שאלת לגבי טבעת. אז טוב, דיברנו על חציצה, אז אני אגיד בקצרה. טבעת של נשים, אם מהווה חציצה או לא, אז הפוסקים אומרים שהכל תלוי אם האישה מסירה את הטבעת או לא מסירה את הטבעת. אם היא מסירה את הטבעת, לעתים תכופות, אז זה לא ממש חלק מהגוף, אז זה מהווה חציצה. אבל אם היא לא מסירה את הטבעת, זה לא מהווה חציצה. אז הפוסקים הביאו דוגמה את העניין הזה של לישת הבצק. אבל מי היום לש בצק? היום קונים הכל בקונדיטוריה, באמת. חוץ מזה, היום בכלל לשים ביד. אולי אצל התימנים, הזקנות, לשים ביד. מי לש היום ביד? היום יש לך בלנדר, הכל אוטומט. אבל נעזוב את הלישה. לישה זה דבר יפה, בשביל להגיד מה, לסבר את האוזן. בסדר, טוב, נחזור לענייננו, נחזור. אבל אני אגיד רק את הסברה. דבר אחד ברור כשמש בצהריים. שאישה שלא מסירה את הטבעת בכלל, אישה שלא מסירה את הטבעת בכלל, אין, לא מהווה חציצה. וגם גבר שיש לו טבעת שלא מסיר אותה, זה לא מהווה חציצה בשום פנים ואופן. זהו, יכול לתלול את זה ידיים לכתחילה. כן, בבקשה. כל מה שאני אמרתי עכשיו בנטלן לא שייך בכלל לנטילת ידיים של בוקר. אתם מבינים? כל מה שאמרתי, אני אסביר לכם למה. נטילת ידיים של בוקר היא בכלל לא שייכת לטומאה וטהרה. זה לא דינים של טומאה וטהרה בכלל. זה דינים של רוח רעה. רוח רעה זה הגדרה אחרת. נטילת ידיים של סעודה זה עניין של טומאה וטהרה. טומאה וטהרה יש איזה הגדרות מאוד מאוד נוקשות. וקשיחות, מה מטמא, מה טהור, מה טמא, ויש לנו משניות, מסכת כלים, כמו שאמרנו, 30 פרקים, והרמב״ם על זה כותב האריכות, אחות אבות הטומאה, אחות טומאת אוכלין, וזה שהגדרות בהלכה בדיוק. וההלכה היא שמים מקבלים טומאה בכל שהוא. אם אדם טמא ושני לטומאה, המים מקבלים טומאה בכל שהוא. אין שום מגבלה בבוקר, יכול להשתמש בנטלן רטוב, לא רטוב, גם וגם הוא יכול לשטוף את הידיים אחת בשנייה ולהשאיר אותן רטובות ועל זה ליטול ידיים. אין דין שתהיינה ידיים יבשות כמו בנטילה לסעודה. אין דין כזה, למה? כי נטילה לסעודה זה הלכה שצריך שהיד תהיה טהורה. ואם המים טמאים אז לא עוזר שאני שופך עליה מים לטהר את היד. אבל בעניין של נטילת הידיים של בוקר זה לא עניין של טומאה וטהרה, זה עניין של סילוק רוח רעה. אז אם סילוק רחה, אפילו אם נגיד אדם יצא עכשיו מהשירותים, הוא משפשף את ידיו עם סבון, ואחר כך נוטל ידיים. מצוין, לא צריך לנגב את ידיו לפני הנטילה. יכול, עם הידיים שיש בהם לחות של הסבון, ליטול את ידיו לנטילת ידיים של בוקר, עם הכלי, הכל בסדר גמור. אין שום דבר שמעכב פה. עוד פעם? טוב, אז התשובה היא ככה. אתה שאלת איך היד נטמאת, התשובה היא חכמים אמרו שכל יד שלא שומרים עליה בנקיות, היא באופן אוטומטי מוגדרת כטמאה שניות לטומאה. כך חז"ל אמרו, זה הגדרה של חכמים. חז"ל אמרו, ידיים שניות לטומאה. מתי הם לא שניות לטומאה? אם אתה נטלת ידיים עם כלי לפני סעודה, והקפדת לשמור עליהם כל הזמן, אתה יודע שיש הלכה בתרומה. גם תרומה צריכה שמירה, אתה יודע את זה? תרומה, יש הלכה, בשר שנתעלם מן העין, אסור באכילה, זוכרים? את ההלכה הזו למדנו פעם, נכון? יש גם הלכה בתרומה, תרומה, שרגע אחד הסרת את ההשגחה עליה, והיא נשארה בלי השגחה, אסור לאכול אותה, כהן אסור לו לאכול אותה, זו תקנה שחזל. למה? משמרת תרומותיי, זה גזרה, בפסוק כתוב שתרומה חייבת שמירה, כל הזמן העיניים עליה. רגע, היה רגע אחד שלא הסתכלת עליה? גמרנו. יצא מההלכה של תרומה, אסור לאכול אותה. כהן אסור לו לאכול תרומה, כשהוא טהור כמובן, תרומה שלא היה בשמורה, שמירה. אז גם ידיים, באו חכמים ואמרו, כן, שכל מה שהם עשו נטילת ידיים זה בגלל תרומה. אז באו חכמים ואמרו, אם שמרת את ידיך וכל הזמן אתה
משגיח שלא תיגע במקומות המחוסים ולא תיגע במקומות כאלה וכאלה. אז אם נטלת הידיים בבוקר, היד שלך נשארת תאורה, ואפילו מעיקר הדין אתה יכול לסמוך על זה לאכול גם ארוחת צהריים וגם ארוחת ערב בשעת הדחק. בשעת הדחק אני מדבר, כשאדם אין לו מים. אבל כן, אבל בדרך כלל זה לא כך. בדרך כלל אדם ידיו עסקניות, וברגע שהוא מפסיק לשמור את ידיו, ממילא חוזר להיות חיוב נטילת ידיים. למה? כי באותו רגע שנפסקתי לשמור את הידיים בתת מודע שלי, באופן אוטומטי היד פתאום נעשית 100 שניות לתומה. זה מה שקורה באופן אוטומטי. יש איזה מכשיר אוטומטי שפתאום אתה המנורה האדומה נדלקת. גם פה מה המנורה האדומה נדלקת, הידיים שלך נהיות שניות לתומה, הפסקת לחשוב על הידיים. אותו דבר אומרים גם לגבי כהן. כהן גם צריך ליטול ידיים בבוקר לפני מצוות נשיאת כפיים, וזה חיוב גמור ליטול ידיים. עכשיו, מה הדין אם הוא יודע שלא יהיה לו מים בבית כנסת ועוד ועוד ועוד? יכול לעשות נטילת ידיים בבוקר בביתו, ולחשוב שהנטילת ידיים הזאת תועיל לו לנטילת ידיים שלפני נשיאת כפיים. אבל כל זה בתנאי שלא ישיח דעתו משמירת ידיו. אם ישיח דעתו משמירת ידיו, הוא אמר לו, לא יכול לשאת כפיים. זה תנאי ולא יעבור. מי שלא נטל ידיו, אסור לו לשאת כפיים. זה ביזיון של מצוות הכהונה. תופח אמנת להטפיח. מגבת תופח אמנת להטפיח. יש מגבות במקווה, שזה לא מגבת, זה בריכה. כן, איצקוביץ' בדיוק. אז הוא נמצא באיזה אולם שמחות כזה, שיש תחנת רכבת, מנות של 30 שקל, מסכנים עניים. יש אולם שמחות בבני ברק, אתם מכירים אותו, של חסדי נעמי, שהרב ישלח לו רפואה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, לרב יוסף הכהן. תלמיד שלי, שבוע כתוב שהוא מחפש תורם לכליה, מסכן. הוא יהודי צדיק גדול, הרב יוסף הכהן. אז הוא עושה חסד גדול, עושה חסד עצום, עצום, עצום. וכל הכסף שלו על טהרת הקודש, אני יודע, הוא לא בזבז ולא כלום. אז הוא בנה שם ארבעה אולמות, כמו תחנת רכבת. ארבעה אולמות, ואתה עולה כל מדרגות. כן, אתה בא להגיד מזל טוב לזה, אתה בטעות נכנס לשמחה הראשונה, אתה אומר מזל טוב. אתה הולך השני, אומר מזל טוב, בשלישי, ברביעי. כולם מכירים את כולם, אמרת, יצאת ידי חובה. שמחת חתן וחלה, כמו תחנת רכבת. מכירים את זה? אז שם אפשר להגיד שיש כאלה מגבות. טוב, בסדר גמור. בסדר, הלכה למעשה שאם זה תופח אמנת להטפיח ומישהו אחר נטל ידיים לא לפי ההלכה והקפיד, ולא הקפיד לשים רביעית, אז יש מקום להגיד שהמים טמאים. אבל בוא נגיד ככה, בוא נשאל שאלה כזו. כמה היום נותנים ידיים בלי רביעית? פחות מרביעית. ברוך השם, היום יש מים! יש מים! נטלן, יש לו לפחות 10 רביעיות. לפחות 10 רביעיות. 81 גרם, יש בו 800 סיסי. יותר מ-800 סיסי יש בו. אתה עושה נטלן אחד, יש לך מה, אז בוא נצא מהנחה שאין חשש. שהמים טהורים, למה? כולם נוטלים ידיים ברביעית, וברגע שנוטלים ידיים ברביעית, לכן הלכה למעשה היום, לא חייבים להרים ידיים. ולכן אם אתם שואלים היום אם חייבים לעשות 3 פעמים, מי שעושה רביעית כל יד, אין לו צורך בכלל ב3 פעמים. למה? אני חוזר, למה צריך 3 פעמים? אמר בית יוסף, מים ראשונים כדי להוציא דברים החוצצים. מים שניים עיקרם לתאר את היד. מים שלישיים לסלק את המים המלוכלכים, הטמאים. מבינים? אבל כל זה אומר מרן, אבל ברגע שידיים שלנו אין בהם דבר החוצץ, מה באמת, אנחנו עובדים? מה אנחנו... ומי שעובד, אז הוא קודם כל מנקה את ידיו מהדבר החוצץ, קודם כל. אז עכשיו אין לנו דבר החוצץ. עכשיו, מים שלישיים להוציא את המים הטמאים גם לא צריך, כי אתה שופך רביעית. אם אתה שופך רביעית, המים נשארים טהורים. גם אחרי שאתה שופך, הם נשארים טהורים. אז מה אתה חושש? עד כדי כך שמרן השולחן ערוך כותב שיכולים 10 אנשים לרחוץ ידיים ברביעית. איך יכולים? אם יהיו יד תחת יד, יד תחת יד, יד תחת יד, אתה שופך רביעית למעלה, אותה רביעית טהורה, ממשיכה למטה, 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 ומתארת את כל הידיים. הפלא ופלא. אבל המים הראשונים נהיו טמאים. לא, הם לא נהיו טמאים. נשארו טהורים.
למה? כי זה רביעית. זה, פעם הייתה עניות גדולה והיה מחסור במים. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו שפע. ונזכה למשיח צדקנו. טוב, יש לי שתי דקות, אני אגיד כמה מילים לעניין ראש חודש. מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. אין בונין בניין של שמחה, ואין נוטעין נטייה של שמחה, ואין מציירין ואין מקיירין. מה זה מציירין מקיירין? הכוונה לעשות צבע פיניש בבית. אדם שעושה שיפוצים בבית, כל השיפוצים מותרים, חוץ מהשיפוץ הסופי, שזה הצבע הגמר. מי שעובד מלאכתו בעשיית גבס למשל, קבלן גבס, מותר לו לעשות את כל המלאכות של הגבס. אבל אסור לעשות סיום, דיינו מותר לעשות שפכטן, מותר לשייף, מותר למרוח, אסור, את הצבע האחרון אסור. צבע האחרון אסור כי זה משמח. וזה דבר שצריכים להקפיד. אז אמר לי, מי שאומנותו בצבע, אמרתי לו, שיקח חופשה. מה? לא מגיע לך חופשה? תיקח חופשה עכשיו. הוא אומר לי, אבל עכשיו אני רוצה ללכת למלון, אסור ללכת למלון בתשעת הימים. אמרתי, זה לא נכון. לא כתוב שאסור ללכת למלון. כתוב שאסור לעשות צבע. המצווה שלך שתלך למלון. ככה אמרתי לו. כן, זה לא עבירה. שאלו אותי גם לעניין סעודת מרעים. ידוע, מי שבתוך שנה להבילותו על אביו ואמו, אסור לו לעשות סעודת מרעים. שנה שלמה, זוכרים? בתשעת הימים אין איסור סעודת מרעים. לא להוסיף דברים שלא כתוב בשולחן ערוך. מה שכתוב נקבל, לא להוסיף. בכלל יש לנו כלל, בהלכות אבלות, הלכה כדברי המקל באבל. חכמים לא רצו להטריח עלינו, לעשות אותנו עצובים ומדוכאים. אמרו, תעשו משהו סמלי ותשמרו על זה. בית עם ישראל נהג וקיבל על עצמו חומרה גדולה, לא לאכול בשר ולא לשתות יין, מראש חודש אב. אחינו האשכנזים נוהגים באלף אב, רגע. הספרדים מתחילים מליל בית באב, מיום רביעי בלילה. למה ראש חודש? בגלל כבוד ראש חודש. עכשיו, אתם יודעים שראש חודש הזה זה יום פטירתו של אהרון. אתם יודעים, השבוע קראנו, שבת, פרשת מסעה, קראנו פטירתו של אהרון. תמיד קוראים על פטירתו של אהרון לפני ראש חודש אב. תמיד. קבוע. תמיד תבדקו ותראו. אותו שבוע שנפטר אהרון, שבוע קודם קוראים בפרשה שנפטר אהרון. זה הפטירה היחידה בתורה שמוזכר תאריך פטירה. לא יאומן. תאריך פטירה של אהרון הכהן. ועכשיו תשימו לב, אומר המרן השולחן ערוך, אם לא היה ראש חודש, היו עושים תענית. היו גוזרים עלינו תענית. כתוב, ויבכו אותו כל בני ישראל 30 יום. כשמת אהרון, היה טרגדיה איומה בעם ישראל. כתוב שלא הייתה משפחה אחת ביורדי המדבר שלא היה להם בן אהרון. ואם היה מותר לקרוא, באותו שם משפחה אחת פעמיים, היו קוראים פעמיים. כל כך רצו לקרוא בשמו. משה רבנו לא קראו. אהרון קראו. אהרון זכה להערצה יותר גדולה ממשה רבנו. עובדה שכשמת משה רבנו כתוב ויבכו אותו בני ישראל. כשמת אהרון כתוב ויבכו אותו כל בני ישראל. למה? בגלל העניין הזה של אוהב שלום ורודף שלום. וזו היה מעלה גדולה. כל בעיה בזוגיות, במחלוקת בבני אדם, אהרון היה פותר. אז לכן אנחנו בגלל כבוד ראש חודש נוהגים. לכן מרן השולחן ערוך כותב, בשר פורץ גדר ישכנו נחש, כך כותב מרן. למה מרן השתמש בלשון פורץ גדר ישכנו נחש? אף פעם כשמרן כותב שבוע שחל בו תשעה באב, אסור להתרחץ. אז הוא לא כותב מי שמתרחץ פורץ גדר ישכנו נחש. רק בבשר, תשובה היא פשוטה. כי לא להתרחץ בשבוע שחל בו תשעה באב, זה כתוב בגמרא. אז כשכתוב בגמרא, זה כתוב. מה יש לך לדון? אבל עניין הזה שלא לאכול בשר מראש חודש, זה לא כתוב בגמרא. זה מנהג. מנהג. אין לזה בסיס בתלמוד. לא בתלמוד בבלי ולא בתלמוד ירושלמי ולא בזוהר הקדוש. עם ישראל קיבל על עצמו באופן ספונטני את החומרה הזאת. אז היה מקום להגיד, יבוא פלוני ויגיד, זה רק מנהג, אני לא מקבל את זה. זה לא הלכה, איפה זה כתוב בגמרא, יגיד לך. בא מרן ואומר, נכון זה לא כתוב בגמרא. אבל בית ישראל קיבלו את החומרה הזאת, אל תפרוש מהציבור. פורץ גדר, שכנו נחש. טוב, רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות.